כן, הבוקר ידיעה במעבר, נגיד, אחד, די מזעזעת ודי מפתיע, חבר הכנסת מפלגת יהדות התורה, מאיר פרוש, הותקף על ידי אלמונים מחוץ לביתו, כאשר התוקפים ניסו לגזור את זקנו עם מספריים, ישראל פריי. ערב טוב, נמצא כאן עם הפרטים. מה... וואי, זה... האמת שכשקראתי את זה הבוקר, זה... זה מאוד זעזע אותי, כי זה החזיר אותי לסיפורים ולימים בהיסטוריה שהם לא טובים. כן, ערב טוב, לוסי, ערב טוב, צופות וצופים. אכן, הבוקר חבר הכנסת מאיר פרוש, לשעבר סגן שר החינוך, ועוד ועוד, יוצא מביתו, כשלפתע מגיחים מהכביש שני אנשים, בחזות חרדית, צריך לומר. ככל הנראה הם יורדים מאופנוע, ומנסים לתקוף את חבר הכנסת מאיר פרוש, על פי הטענה מנסים לגזוז את סגנו. חבר הכנסת פרוש לא נפגע, הוא מצליח גם לצעוק וגם להדוף אותם, הם נעלמים מהמקום, ועד מהרה מקרה מדווח לקצין הכנסת שמדווח למשטרה, ומשם הדבר הולך ומתגלגל בכל המערכת הפוליטית, מראש הממשלה, דרך נשיא המדינה ועד כל השרים וחברי הכנסת יוצאים בגינויים חמורים נגד התקיפה, כשהבולטת, אולי הביזרית ביניהם, זו חברת הכנסת מירי רגב, לשעבר שרת התחבורה, שמאשימה את ליברמן ואת השיח אולי לטעמה האנטי חרדי במתקפה הזו, אבל חשוב מירי מאוד... מירי רגב מאשימה בשיח מסית? לא, זה חדש, כן. כן, אבל חשוב האישה, מאוד... האישה, זה פשוט מדהים על האישה הזאת, כן. כן, מלבד הבחירה לבחור בענייני הסתה, חשוב להבין את הקונטקסט. חבר הכנסת מאיר פרוש, זו לא הפעם הראשונה בה הוא מותקף, ככה הדברים שהיו בזיכרוני קיבלו חיזוק בגוגל, לאורך כל השנים האחרונות מדי תקופה הוא מותקף, והסיבה היא למי שרוצה מעט להעמיק, היא כזאת, הרי כל חבר כנסת חרדי, בפרט במפלגת יהדות התורה, הוא למעשה מייצג מעין סיעה משלו. חבר הכנסת יעקב ליצמן מייצג את סיעת גור, חבר הכנסת אייכלר מייצג את בלז, משפחת פרוש, שהיא שושלת של סיעה עצמאית בתוך אגודת ישראל, מייצגת באופן מסורתי את הצדדים היותר החוגים הקיצוניים, הקהילות היותר סגורות של מאה שערים, של ירושלים, שחלקם אגב, וזה פרט נורא מעניין, חלקם כאלה שלא מצביעים בכלל לכנסת, אבל עדיין רואים במשפחת פרוש, בחבר הכנסת פרוש, הכתובת שלהם מול הרשויות, או אם אחרי הפגנה צריך לשחרר, או כל הדברים האלה, ומשכך, כשפרוש נמצא בקשרים כל הזמן עם אותם חוגים, הוא גם מהווה כתובת לנחת זרועם, במקרה שהם לא שבעי רצון, ובחוגים האלה יש דרך קצת פחות נעימה לבטא את חוסר הצביעות הרצון. הערכה כרגע שכמו בכל המקרים הקודמים, המתקפה הזו היא מגיעה מקרב הציבור החרדי, צריך לומר שוליים, ומגיעה על רקע כל מיני סוגיות פנימיות שלרוב האנשים לא יאמרו, כמו איזשהם, איפה לשים מכשירים מסוימים במקוואות, או אם חופרים קברים באיזשהו מקום, כל מיני נושאים, תתי שעוסקים בהם, בעיקר חוגי הקנאים, החוגים האנטי-קיצוני, הציוניים, הם אלה אלה הסוגיות שמעיקות עליהם, והם הדברים שלרוב בדרך כלל פותחים חשבון אל מול חבר הכנסת פרוש. צריך שוב לומר, נכון לכרגע, אין שום אינדיקציה לחקירה, כמובן שאין חשודים, זה נמצא בחקירה, אבל הערכה היא... אבל כן, קרוב לוודאי שגם על פי זהות התוקפים, גם על פי שיחות שנמצאים עם משפחה ועם אנשים שמכירים, זה מגיע ככל הנראה מהאזור הזה. בכל אופן, חבר הכנסת מאיר פרוש יגיע ליום הכיפורים הקרוב, כשזקנו הגדול שלם ומלא, הוא ישב היום בוועדות, כבר ראיתי אותו גם רוכש את רוגים, סדר יומו נמשך כרגיל, והעדה מקיר לקיר שהוא קיבל אותה, אולי תלווה אותו בברכת שנה טובה. אז בוא רגע שנייה, נעבור לימים הלא פשוטים, נקרא לזה, שעוברים על נפתלי בנט. רגע של נחת, הוא חושב שהנה דברים נרגעים, הנה דבר קורה, ואז ישנה הסלמה בדרום, והבריחה של האסירים. תראי, יש לנו איזושהי נטייה לאובר דרמטיזציה, שכל דבר זה או מחדל, או ימים מוצלחים, או ימים כישלון.
זו בסך הכל ממשלה, ממשלה שצריך לומר, ממשלה ממש צרה, מאוד לא הומוגנית, שמתנהלת בתוך גזרה של אף פעם לא הייתה שקטה מדי, הקורונה פה, ונכון היו רגעים שיכול היה ראש הממשלה יותר להתבשם עליהם, ואז תוחף עליו רוגזו של המצב הביטחוני ושל עזה, שום גם כאן הדברים לא חדשים, מה שבעיקר אולי צריך להפנות אליו מבט זה מה שקורה בכנסת, שם הקואליציה, ששוב כאמור מאוד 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 לא הומוגנית, צלחה עד השבוע לרוב עם המון שיתופי פעולה והמון רגשות אחווה, לא לשדר כלפי חוץ איזה שהם סדקים, והשבוע משהו בזה קצת התפקשש, במילה פחות רשמית, אבל מה שקורה זה כמה דברים שדווקא מגיעים די מהשוליים האחוריים, לא ברמת אפילו החלטות מפלגתיות, כמו הסיפור שהיה בוועדת הכספים בסעיף שמעניק את סעיף 46 פטור מעמותות לעמותת הימין עד כאן, דבר שחברת הכנסת נעמה לזימי מזהה אותו, וזה הופך להיות סיפור שנורא מכעיס את, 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 את הצד הימני, כמו הסיפור על, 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 על מפת היישובים של סדרי העדיפויות הלאומיות, שמעניק בעצם סוג של תמריץ כלכלי של המדינה, להיכן אתם תלכו לגור, אז גם כאן נפתחים חילוקי דעות, והיום גם עולה הסיפור של חוק השוויון, שמגיע מהצד הליברלי יותר, כל הדברים האלה, הם דברים שהם הם על פניו איזוטריים, כלומר אף אחד לא חושב שעל חוק השוויון, על האם מטולה תהיה במפת היישובים או, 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 או מצפה קרמים, זה לא על זה באמת הסדקים יקרו, אבל ככל שהדברים גם יחזרו מהפגרה, הולכים חזרה לוועדות, ועדות שאמורות המון המון שעות עכשיו לשבת על הכנת התקציב, על כל הסעיפים, אלה דברים ש... לטעמי לפחות, צריכים להפנות אליהם מבט, ומבחינה פוליטית, הדברים האלה צריכים להיות מתוחזקים, כי יתר הגזרות עלולות כמובן להתפתח, המצב הביטחוני תמיד ישפיע, אבל הם לא דברים שבאמת לא היו כאן. עד כמה באמת, בוא נגדיר, ראינו הדלפות על בסוף השבוע, סליחה, כן, בסוף שבוע האחרון, על... כן, עם החגים האלה קשה לדעת מתי שבוע, תחילת שבוע, מה קורה. באחרונה. לאחרונה, הדלפות שהאשמות הדדיות על... משרד הביטחון אומר שבעצם משרד ראש הממשלה הדליף, משרד ראש הממשלה טוען שמשרד הביטחון הדליף, על כך שבנט בעצם מתכוון להיכנע לחמאס, כי לא נמצאה שום דרך אחרת להעביר, אלא להעביר את הכסף לחמאס במזוודות ולהיכנע לכספי הפרוטקשן. מה קורה שם בין נפתלי בנט לשר הביטחון, במשרד הביטחון למשרד ראש הממשלה? בניגוד לערוצים אחרים, בהם כתבים מחליפים קובעים מכתבי בריאות לביטחון, ומתזזים ביניהם באותו משדר, אז כתב ענייני ביטחון אני לא, כפי שאפשר גם לשער הבנתי. לא, אבל כתב פוליטי על תקן. נכון, אבל מה שקורה סביב, סביב התדרוכים, זה בעיקר, בעיקר צריך לומר, מחלוקת על, על, על גבולות הגזרה של מי אחראי על מה, כלומר, שר הביטחון גנץ, מבחינתו, בתפיסתו, המחיר שהוא שילם על כך שהוא לא ראש הממשלה, והוא הסתפק בתמורה צנועה יחסית בתוך הממשלה הזו, מה שאגב נכון, גם מבחינת מספר המנדטים והאלטרנטיבות שאולי היו מבחינתו, המחיר שזה, התמורה שהוא צריך לקבל על זה, היא שכל הגזרה הביטחונית, כולל עזה, כולל העברות, כולל כל מה שקשור לגזרה גם מדינית ביטחונית, כלומר דברים שקשורים לניהול הסכסוך הזה, הם צריכים להיות לחלוטין בשליטה הבלעדית שלו. לא כולם מקבלים את זה. שר החוץ, כמו שראינו אתמול, גם לא יש מה להגיד על עזה, וראש הממשלה לחלוטין, שגם מביא מדיניות שונה מהותית, בכל זאת הוא מגיע מהימין העמוק, בני גנץ לא מוגדר אולי כשמאל עמוק, אבל עדיין בתפיסותיו אל מול השכנים באזור עם אחרות לחלוטין, התדרוכים או הדברים כפי שהגדרת מפה ומשם, בסופו של דבר הם הקרב על הגזרה, כלומר, מי אחראי על מה, אל תתקרב אליי, יגידו בדרך רמז בתדרוך ההוא, השני יגיד לו,
תיזהר, אתה רומס על ה... זה קצת, כל אחד מחזיר, לי זה הרגיש יותר קצת קרב, ההוא החזיר להוא, כי ההוא אמר שהוא בכלל לא הסכים לפגישה עם אבו מאזן, אז הוא אמר לא, הוא בכלל הולך לשלם כספי פרוטקשן, זה קצת מזכיר כמו משחקים של גנון וכיתה א'. נכון, אבל באווירת היום, כפי שדיברנו קודם, צריך לשים את הדברים בפרופורציות, הדברים האלה היו מאז ומקדם ובעצימויות עוד גבוהות בהרבה, תדרוכים בין שרים, עקיצות, הדברים האלה היו לרוב, לטעמי, בסך הכל, ביחס למורכבות של הממשלה הזו, ואפילו לא ביחס לכך, רמת האיבה הפנימית שמבוטאת החוצה כלפינו בתדרוכים או בכותרות, היא ממש בעצימות נמוכה, כך שאם אנחנו צריכים כותרות דרמטיות, אפשר לייצר אותן, אבל בסך הכל אני לא באמת חושב שהמקום נמצא שם. לא, חייל, אנחנו לא זה. פשוט אולי הגיע הזמן שקצת גנץ לקראת השנה החדשה, איך אומרים? Get over it. כן, אתמול גנץ מגיע לכותל המערבי לתפילה, אולי תפילתו תשמע, ואולי יושפעו עליו השפעות טובות, יתקבל בקריאות על ידי בחורי ישיבות, חלקם נורא קיבלו אותו בברכה. צריך להזכיר שגנץ בקרב החרדים, הוא עדיין תמיד הייתה כלפיו סימפתיה, וגם בכך שהוא עדיין האלטרנטיבה, אולי לא הושיע אותם משלטון בנט, וגם לצד זה... מספסלי האופוזיציה. כן, וגם לצד זה היו קריאות גנאי, שרב הכותל ניסה להסות אותם בחוסר הצלחה. כן, כן, בוא נאחל לשנה טובה לכל הצדדים. לוסי, אם זו הפגישה האחרונה שלנו עד יום הכיפורים, אנחנו צריך אולי לבקש סליחה, סליחה שלא היינו מספיק כאן, סליחה אולי שלא הבנו את כל הסיפורים הטובים לקראת השנה החדשה, מבטיחים להשתדל להיות איתכם הצופות והצופים, להיות איתך לוסי, ולהביא את החוק. רק שתהיה כאן והכל בסדר, כל השאר יהיה בסדר. גמר חתימה טובה, לוסי. גמר חתימה טובה, חתימה טובה, שנה טובה ומבורכת רע ומתוקה ומלאת בריאות. תודה רבה, ישראל.